כנראה שאת רוצה להתחיל לרקוד ריקודי בטן. יכול להיות שיש לך קצת ניסיון, או יכול להיות שאין לך בכלל ניסיון, אבל את מרגישה שיש לך את זה. כולם מסביב אומרים לך שאת רוקדת יפה, ובא לך, בא לך לפרוץ, בא לך להתחיל לרקוד ריקודי בטן במרכז הרחבה, אפילו בשביל עצמך, פשוט להרגיש יותר טוב. אז הגעת למקום הנכון. אם אנחנו עוד לא מכירות, אז נעים מאוד, שמי מורן טנצמן, ובעצם ב-15, כמעט 20 שנה האחרונות, מה שאני עושה זה אני מלמדת נשים לרקוד ריקודי בטן, בצורה מהנה, בצורה פשוטה, ובעיקר בגובה העיניים. אז אם את מרגישה שזה הזמן שלך לפרוץ, שבא לך מסביב, שכולם יראו איזה יפה את רוקדת, את מוזמנת להצטרף לקורס הדיגיטלי שלנו, Belly Dance Basics, שבו אני מלמדת מאלף עטף, איך לרקוד ריקודי בטן בצורה פשוט מושלמת. בצורה כזו יסודית, כמו שבונים בית, אז בונים את היסודות כמו שצריך, זה בדיוק מה שאני מלמדת. אפילו אם את ככה רוקדת שנתיים ומרגישה שהיסודות עוד לא כמו שצריך, או שאת אפילו לא מכירה את כל התנועות, זה הקורס בשבילך. עכשיו, למה עדיף קורס דיגיטלי על פני קורס פרונטלי? או, טוב ששאלת, בגלל שאת יכולה לצפות בקורס הזה כמה פעמים שאת רוצה, הוא פתוח לך בעצם 24/7 מהרגע שאת נרשמת, אני עונה בו על כל השאלות, אני מלמדת את כל התנועות, ואת יכולה לצפות בו כמה פעמים שאת רוצה. ברגע שאת הולכת לשיעור, לא תמיד כל אנשים באותה רמה, ולא תמיד המורה יכולה לענות על השאלות שלך. אז קורס דיגיטלי, תאמינו לי, מכל שנותיי, בכל שנותיי, בכל הניסיון שלי שאני מלמדת, זה הפתרון למי שרוצה לרקוד בצורה משלמת. אז כל הפרטים לקורס נמצאים ממש פה למטה, אני אשמח לראות אותך בפנים. אני פה יכולה לענות לך על כל שאלה שאת רוצה. תצטרפי כבר למאות אנשים שהצטרפו לנו לקורס Belly Dance Basics, ותתחילי ללמוד ריקודי בטן כבר מעכשיו. אני מחכה לך בפנים. ביי!